תשאיר, זה טוב לי לקליפ. זה איפה הילד? לא, אני שונא אותה. בטון. יודעים מה זה? נישאים ברוח, מאירים זיכרונות, מעוררים ארגונות. זירי קיץ! באים בנחיריים ציביר! ורומזים איזה קיץ הולך להיות. וידאו? ידענו מה זה שם שלנו? רקורד כביכול? ב-HD? HD רדי אולי. אתה יודע שהסמסונג גלקסי זה ב-HD? בוקר אחד סמסונג גלקסי S. פתחתי חלום אייפון 4. מרגיז אותי, תפסיק עם זה כבר! תפסיק עם זה, יהיה לימוד! אתה משחק את הפרק? למה אני מכבה? לא מכבה את זה? אתה מבטיח? קיץ חזר הנה גבית!